בוקר טוב לכולם. אנחנו לומדים בזוהר הקדוש פרשת וירא, אות מ"ה. אומר בעל הסולם, כאן כתוב וירא אליו השם. פרשת וירא. פרשת וירא כתוב ושמי הוויה לא נודעתי להם. והנה כאן בכל זאת כתוב וירא אליו הוויה. אז אם כן שם הוויה כן מתגלה להם? על זה מדובר כאן. הרשות ורצון של המלך, דהיינו השכינה, נראה בשלושה גוונים שהם לבן, אדום, ירוק, והם ג' גוונים שבעין. לבן זה קו ימין, אדום זה קו שמאל, וירוק זה קו אמצעי. הימין זה רצון להשפיע. הימין זה בחינת אמונה, חסדים, והשמאל בחינת ידיעה. מצד הטבע, אז האדם רוצה לדעת ולא להאמין. להאמין זה רק שאין ברירה. ומצד הטבע האדם רוצה לדעת ולהבין כל דבר. והטבע זה הרצון לקבל של האדם. אז ממילא זה נקרא שמאל. בגשמיות בדרך כלל הימין זוהי היד החזקה, והשמאל היד החלשה. שמאל רק תומכת לימין. אם אנחנו אומרים שימין זה אמונה, משמעות הדבר שהצד החזק שלנו צריך להיות אמונה. הפך הטבע. משמעות הדבר שהצד החזק שלנו צריך להיות רצון להשפיע ולא רצון לקבל. זה ימין. השמאל זה מה שמתלווה לרצון לקבל, הרצון להבין כל דבר, לדעת כל דבר, לקבל כל דבר. ויש את הקו האמצעי. הקו האמצעי זה כמו בוררות. הבוררות או הפשרה היא אמורה לתת לכל אחד משהו. כי זה נקרא קו אמצעי, שהוא מאפשר גם את הימין וגם את השמאל.
באופן אובייקטיבי, אז בוררות זה דבר בלתי אפשרי. זאת אומרת, למשל היום יש את המחלוקת בין החמאס לבין מדינת ישראל. אז החמאס, בשביל להחזיר שבויים, הוא רוצה הפסקת אש מלאה, הפסקת המלחמה, חזרת כל התושבים למקומם, זה מה שהוא רוצה. ומדינת ישראל כמובן לא מסכימה, כי מדינת ישראל לא מעוניינת בתרחיש דומה למה שהיה פה בשמחת תורה. אז מדינת ישראל לא מעוניינת בהפסקת אש ובהפסקת הלחימה. רוצה להמשיך את הלחימה. והיא לא רוצה שהתושבים יחזרו צפונה וכו'. אז בוררות או פשרה זה אומר שצריך לתת לכל אחד משהו ממה שהוא רוצה, והוא צריך לוותר על חלק ממה שהוא רוצה. אחרת לא יוכל להיות הסכם. קו אמצעי נקרא הסכם בין הימין והשמאל. שניים אוחזים בטלית. זה אומר כולה שלי וזה אומר כולה שלי. אז מישהו פה משקר, אבל אין בידינו לברר מי. וכל אחד מחזיק בטלית. אז הדין הוא יחלוקו. זה הקו האמצעי. מוכרים את הטלית, חצי לזה וחצי לזה וגמרנו. זה הקו האמצעי. עכשיו כאן שמדברים מבחינת נפש האדם, אז הקו ימין זה הקו הנשמתי, אני רוצה רק להשפיע. ואהבת לרעך כמוך. אני רוצה לאהוב את השני, לתת, להאמין. והקו שמאל אומר הפוך. ולכל אחד יש את האינטרסים שלו ואת האידיאולוגיה שלו. אז מה צריך לעשות? לעשות איזשהו מין סוג של יחלוקו. לכן הקו האמצעי, התפקיד שלו זה לחתוך את הדרישה של הקו שמאל. זאת אומרת, הקו שמאל רוצה לדעת ולהבין ב100%, אין דבר כזה. אתה לא יכול לקבל את זה. אתה יכול לדעת ולהבין 50%, לא יותר. עכשיו, באמצעות הקו האמצעי שהוא הבורר, אז חותכים את הדרישות של הקו שמאל. מי שטעון כאן תיקון זה הקו שמאל, כן? כי הקו שמאל זה הטבע. אז את מי שאנחנו צריכים לקצץ פה, זה את הטבע. לא את הקדושה, אלא את הטבע. אז לכן הקו האמצעי פועל לחתוך את הדרישות של הקו שמאל, להוריד אותם בחצי. כתוצאה מהפעולה הזאת, אז אפשר לחבר את הימין והשמאל. זאת אומרת, הימין שהוא רוצה רק אמונה, נכלל קצת
מההיגיון של השמאל, והשמאל שהוא רוצה רק ידיעה נכלל הרבה מהאמונה של הימין, ובאמצעות זה משלבים אותם, שילוב ידיים. אז בטקטיקה הזאת צריך ללכת בכל עניין. החלוקה אמורה להיות כאילו מלכתחילה חצי, אבל החלוקה של אמונה, של ימין והשמאל, אז כאילו אתה אומר שאת השמאל צריך בעצם לעשות את הוויתור הגדול. השמאל צריך לעשות את הוויתור הגדול. מה זה הוויתור הקטן של הימין? באמונה אתה בכלל לא יכול. הוויתור הקטן של הימין זה שהוא בכל זאת צריך להתקלל מההיגיון של השמאל. לכתחילה הוא בכלל לא רוצה היגיון. בזה שהוא כן לוקח קצת מהקו של השמאל. למה? למה הוא צריך לוותר בכלל? מי מכריח אותו לוותר? הרי כל ויתור יש פה לחץ מסוים. ישראל אומרת לחמאס, אם אתה לא מוותר, אני נכנסת לרפיח וקוטשת שם עד הסוף. נאמר. אז החמאס לא כל כך רוצה שזה יהיה. אז הוא צריך לוותר. לעומת זאת החמאס אומר לישראל, אם אתם לא נשמעים לדרישות שלי, לא תראו יותר את החטופים. תשכחו מהם. זה הלחץ, יש לחץ על כל אחד. כאן, מה הלחץ? הלחץ הוא שמצד אחד, הבורא ברא את העולם להיטיב לנבראיו. הוא ברא אותנו בכדי שנקבל טוב ועונג. וזה הלחץ על הימין. אתה רוצה רק להשפיע? יפה מאוד, אבל הבורא הרי רוצה שנקבל. מצד שני, יש לחץ על השמאל. אתה רוצה לקבל? לא תוכל לקבל שום דבר. השמאל זה כמו ילד קטן, שהוא רוצה לקבל את הכל, בלי היגיון. להסתכל בתוך השמש, אתה מסתכל בתוך השמש, אתה נהיה עיוור. אז מה אתה מקבל? אתה צריך לחיות עם גבולות הגיוניים. אתה רוצה לדעת ולהבין הכל. אם אתה מסתכל בתוך השמש, אתה נהיה עיוור. נהיה לך חושך גדול. אתה לא מקבל כלום ולא מבין כלום. אז נראה מה כתוב פה. אות מ"ה. הרשות ורצון של המלך, דהיינו השכינה, נראה בשלושה גוונים, שהם לבן, אדום, ירוק. והם ג' גוונים שבעין. גוון אחד הוא מתחיל דווקא עם הקו האמצעי, הוא מראה הנראה לעין מרחוק. והעין אינה יכולה לעמוד בבירור במה שרואה, משום שהוא רחוק. זאת אומרת, זה תיאור של הקו שמאל. כתוב מרחוק הוויה נראה לי. מה זה מרחוק הוויה נראה לי?
אז הפירוש לפי הזוהר זה שאתה מקרב את העיניים שלך נגיד לספר ואתה לא רואה כלום, רק כשאתה מתרחק אתה רואה. אם אתה קרוב מדי אתה לא רואה שום דבר. אז זה הסימפטום. כל העניין של הקו שמאל, של הרצון לקבל של האדם, זה שהוא תמיד רוצה הכל במקסימום האפשרי, בביסים הכי גדולים והכי מהר. מהר יותר, גבוה יותר, חזק יותר. זה השמאל. אז מה הוא מקבל? כלום. כי ברגע שאתה לוקח יותר מדי, אז אין לך שום דבר. זה מה שכתוב פה. שהעין לא יכולה לראות באמת, כי זה רחוק. כתוב אמרתי אחכמה והיא רחוקה ממני, כך אומר הפסוק. כשאתה רוצה את החוכמה, אתה מתחבר לעצמות החוכמה, אז זה רחוק. אתה לא יכול לקבל. זה כמו שאתה מסתכל בתוך השמש. עד שהעין מקבל ראייה מועטת על ידי קמיצה שלה. זאת אומרת בגשמיות, אני מחווץ את העיניים. כשאני מחווץ, קומץ את העיניים, אז אני כן רואה משהו. אבל אם כל הפריים פתוח, אז אני לא רואה שום דבר. הקימוץ הוא כאילו ממקד. שאדם עושה ככה, כל מיני תנועות, שהשמש לא תיכנס יותר מדי חזק, אז הוא עושה איזה סוגים של הסתרה וקמיצה, ואז כן יכול לראות. אז זה הפעולה של הקו האמצעי, זה שהוא בעצם חותך את הקו שמאל, את הרצון שלו. זה הסוד של ברית מילה. שחותכים את העורלה, זה מרמז על חיתוך הרצון לקבל הגדול, שאז אפשר להתנהל. אבל כל זמן שהרצון לקבל הוא במקסימום שלו, אז אי אפשר להתנהל. בדוגמה שהוא נותן, הוא לוקח פה דוגמה של העיניים, ראיית העין, אתה לא יכול לראות. אבל כן כתוב מרחוק הוויה נראה לי. והוא סוד הערת קו האמצעי על ידי מסך דחיריק שאין פתיחה לאורות זולתו. הקו האמצעי נקרא חיריק. קו ימין זה חולם, זה נקודה מעל האותיות. כי מה זה קו ימין? זה הנשמה של האדם. היא אומרת אני לא רוצה לקבל כלום. רק להאמין. להאמין נקרא מעל האותיות. קו שמאל זה שורוק, נקודה בתוך האותיות. אני רוצה להבין הכל, זה נקרא בתוך האותיות. שהכל יהיה בתוך הכלים דקבלה שלי. והקו האמצעי זה חיריק, זה מתחת לאותיות. כלומר, כנגד הימין והשמאל שזה חולם ושורוק, צריכה לבוא התעוררות תחתונה, כאילו מתחת לנשמה ומתחת לגוף, להפעיל את הכוח של התורה והמצוות, שזה נקרא מתחת למערכת. כאילו הכל יושב בעצם על הארץ, והארץ היא מתחת, היא הבסיס של כל המערכת. וכמו להוריד את זה בעצם למעשה, נכון.
להוריד את זה למעשה. למעשה נקרא מתחת. אז באופן מעשי, אז צריך לעשות פה פעולות מעשיות. זה כמו ברית מילה, חיתוך העורלה. ככה האדם צריך לחתוך את הרצונות שלו. זה כמו קריאת ים סוף. קריאת ים סוף זה גם חיתוך. המצרים לא רוצים לוותר על הים. הים זה ים החוכמה האלוקית, ים התענוג הגדול. המצרים לא רוצים לוותר על הים. ישראל כן מוותרים על הים. הולכים ביבשה בתוך הים. הקדוש ברוך הוא קורע את ים סוף לשניים, והם עוברים באמצע, בקו האמצעי. אבל המצרים לא רוצים אמצע. אז המצרים מקבלים את כל הים. כל אחד מקבל מה שהוא רוצה. אתה רוצה את כל הים? קח את כל הים. אם יש לך את כל הים, אתה תובע שם. אות מ"ו. גוון השני הוא ראיית העין בסתימה שלה. אז זה קו שמאל שרוק. כי גוון זה אינו נראה לעין זולת על ידי מעט סתימה שמקבלת, ואינה ראייה ברורה. זאת אומרת, זה כמו שהוא מסתכל לתוך השמש, אז נהיה לו חושך בעיניים. כי דרך ראייתו היא שסותם העין, ואחר כך פותחה מעט ואז מקבלת מראה הזאת. אז מי זה סותם? זה הקו האמצעי סותם אותו. הקו האמצעי עוזר פה בצורה הזאת שהוא חותך את הקו שמאל. זה כמו שבא בורר ואומר לקו שמאל, אתה חייב לוותר על הדרישות הגבוהות שלך, כי אם אתה נשאר עם זה, אז עם מה אתה נשאר בעצם? עם סתימה. זה הכל, אתה נשאר עם חושך. אתה חייב לחתוך את כל העסק, ואז נשארת ראייה קטנה. חז"ל אומרים, כל שחוכמתו מרובה ממעשיו, אין חוכמתו מתקיימת. זה קו שמאל. כל שמעשיו מרובים מחוכמתו, חוכמתו מתקיימת. אז מעשה זה קו ימין. זה חסדים, זה אמונה. וחוכמה זה קו שמאל. אז אם השמאל הוא גובר על הימין, לא יהיה פה כלום. אלא מה? אז צריך לחתוך את השמאל ולהביא חסדים ואמונה מהימין אל השמאל. ואז מעשיו מרובים מחוכמתו, חוכמתו מתקיימת. זאת אומרת, הימין נכלל מהשמאל והשמאל נכלל מהימין, ואז יש קיום לכל אחד. יש אפשרות לשיפור הראייה, הם עושים ככה, עיגול קטן, חריץ, רואים דרך נקודה קטנה מצומצמת, אבל רואים טוב ככה, רואים כמו... קמיצן, הוא אומר מקודם. העין מקבלת ראייה מועטת על ידי קמיצה שלה. צמצם. ברובה? לא, מצלמה. במצלמה יש צמצם. חשבתי בכוונת של הרובה.
ומראה זאת צריכה פתרון. זה כמו חלום שצריך פתרון. חלום בלי פתרון, אתה לא יודע מה לעשות איתו. אבל אם יש לך מישהו שיפתור לך את החלום, אז החלום מקבל משמעות. אותו דבר שמאל, שמאל זה כמו חלום בלי פתרון. אתה רוצה לקבל פתרון לחלום הזה? אז אתה צריך לצרף לכאן חסדים. אתה צריך, בשביל שהחוכמה תהיה משמעותית, אתה צריך לצרף לכאן חסדים. בשביל שהחוכמה תהיה משמעותית, אתה צריך מעשה. בחסדים יש מעשה, אבל איך באמונה עצמה, אמרת שבחסדים ובאמונה יש מעשה. כן. מה המעשה שבאמונה? איזה מעשה? האמונה היא שיא המעשה. כי אנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא רצה לתת את התורה, אז הוא בא לכל העמים, וכל עם ועם שאל מה כתוב שם. אנחנו לא מקבלים חתול בשק. כן, אז תגיד מה כתוב. אז הוא אומר מה כתוב, אז הוא אומר, אמרו זה לא בשבילנו, לא מתאים. ועם ישראל לא שאל מה כתוב, אלא נעשה ונשמע. זאת אומרת, הם מקבלים את זה, כי הם סומכים על הבורא, שאם הוא נותן להם משהו, זה לטובתם. אז הם אומרים נעשה ונשמע. נשמע אחר כך. אחר כך נבין, נשמע זה להבין. כמו שבן אדם אומר לחברו, אני שומע מה שאתה אומר. לא הכוונה לשמיעה חיצונית, הכוונה לקליטה. קלטתי. האמונה נקראת מעשה, כי זה בא לומר שאני עובד פה בלי הבנה. יש פה מעשה לבד, בלי הבנה. מעשה ברמה הכי גבוהה שיכול להיות, כאילו ככה. כן. האמונה יכולה לבוא רק בזמן שההיגיון נגמר. מתי ההיגיון נגמר? בזמן שיש שאלות וכאבים. אז ההיגיון נגמר. למשל, אנשים אומרים לי, אחרי 7 באוקטובר, הפסקתי להניח תפילין. לא מסתדר לו. זאת אומרת, אם הבורא יכול לעשות לנו ככה, אז לא מסתדר לי. הוא עושה לי ככה, אני אעשה לו ככה. אז מה זה אמונה? אמונה זה נקרא שזה לא מסתדר לך. ולמרות זאת אתה מניח תפילין. אתה עושה. אתה עושה. למרות שזה לא מסתדר לך, הגיונית זה לא מסתדר. איפה הטוב האמיתי ואיפה הוא רחמיו על כל מעשיו? מבחינת ההיגיון לא מסתדר. אבל אתה מאמין. ומראה הזאת צריכה פתרון כדי לעמוד על מה שקיבלה העין כי אינה ברורה. אבל כן כתוב מה אתה רואה. הבורא אומר לנביא מה אתה רואה? השאלה הזאת מה אתה רואה זה בא לומר שאם אתה רוצה לראות אתה צריך לתקן. אחרת לא תוכל לראות. לתקן את הראייה. הפריים גדול מדי, אתה צריך לצמצם אותו. אם הוא לא ממוקד, אז זה יוצא מטושטש על המסך. והוא סוד הערת קו שמאל מסוד נקודת השורוק, שהאורות אז בסתימה מטעם חיסרון חסדים. מ"ז, גוון שלישי הוא זוהר אספקלריה, שאינו נראה בכלל. הגוון השלישי זה החולם, זה הימין. אז הוא קורא לזה זוהר אספקלריה. אספקלריה זה מנורה. יש אספקלריה שאינה מהירה. ויש אספקלריה מהירה.
אז אספקלריה שאינה מהירה זה מנורה שאינה מהירה, או מאור שאינו מהיר, זה הימין. זה המדרגה של משה רבנו, אדון כל הנביאים. זאת אומרת משה רבנו נקרא ראיה מהמנה, הרועה הנאמן, שהוא הוליך את כל עם ישראל באמונה, כמו הרועה שמוליך אחריו את כל הצאן. הרועה הנאמן, ראיה מהמנה. אז זה נקרא אספקלריה שאינה מהירה. והאספקלריה שאינה מהירה זה למעשה האור הכי גדול שיש לנו, האמונה דווקא. גוון השלישי הוא זוהר אספקלריה שאינו נראה בכלל, כי זה אמונה גמורה, לבד מבעת גלגול העין. כשהעין מתגלגלת, אז נראה בה משהו בקו ימין. כי כשהעין נסתמת עם סתימה, ומגלגלים אותה בגלגול, נראה בגלגול הזה אספקלריה דנהרה, והוא סוד הערת קו ימין מסוד נקודת החולם. אבל אי אפשר לה לעין לעמוד בגוון שלישי הזה, זולת בראיית הערת הזוהר, על ידי הסתימה שבעין שהוא גוון הבית, בהתכללות גוון האלף. זאת אומרת, קו ימין זה הקו של הנשמה, זה אמונה גמורה. אז אין שם ראייה, אלא הכל למעלה מהשכל. אין ראייה שם. אבל כיוון שיש גלגול העין, כשהעין מתגלגלת בתוך החורים שלה, אז היא עוברת מימין לשמאל, כאילו היא עוברת את כל הצדדים, משמאל לימין. אז גלגול זה מלשון גילוי, כפי שהפסוק אומר, גל עיניי, גל עיניי, והביט הנפלאות מתורתך. אז גל זה גילוי, אבל גל זה גם גלגול. מה זה גלגול? אתה מגלגל גלגל, אז הוא מתגלגל. אז זה אומר שהוא דורך על כל החלקים שבו, תוך כדי גלגול. כל החלקים מסתובבים, והוא משתמש כל הזמן בחלק אחר של עצמו. אז אותו דבר גם בעין, גלגול העין, מסתכל לפה, שם, לפה, אז אני משתמש כאילו גם בימין, גם באמצע, גם בשמאל. אז בזמן שאני מגלגל את העין לכל המצבים, אז הימין נכלל מהחוכמה של השמאל. אז יש בימין איזושהי ראייה. אבל הימין מצד עצמו, זה נקרא אספקלריה. זוהר אספקלריה. אתה מדבר על ראייה גשמית, אבל יש ראייה שהיא מעל השכל. זאת אומרת, ראייה שהיא לא גשמית. לא שאתה בעיניים, אלא אתה רואה, אני לא יודע, תגיד את זה, אבל... זה ראיית האמונה. זה ראיית האמונה. כן. הזוהר מכנה דווקא לאמונה מנורה מהירה, ולחוכמה הוא מכנה מנורה שאינה מהירה. הפוך כאילו. כן. זה מה שכתוב פה. ועל כן כתוב, הייתה עלי יד הוויה, ויד הוויה עלי חזקה, משום שהראייה היא בסתימת העין, שהוא גבורה ותוקף. וכולם מושגים לנביאי האמת, דהיינו בית גוונים הראשונים, שזה קו אמצעי וקו שמאל, מלבד משה, נאמן העליון, שזכה להסתכל למעלה, במה שלא נראה בו זוהר כלל,
דהיינו בגוון הגימל שהוא אספקלריה המאירה. אז הוא קורא לאמונה אספקלריה המאירה. מצד הטבע, זה למעלה מהשכל, זה לא מאיר, זה לא יודע מה יש פה בכלל. אבל מצד האמת, האמונה נקראת אספקלריה המאירה, והידיעה נקראת אספקלריה שאינה מאירה. עכשיו, זה יסוד לתפיסת החיים, כל המאמר הזה. אבל יש גם ידיעה שהיא לא ידיעה של השכל. שיודע אדם את בורו. לא מאמין אלא יודע. רק אחרי שאדם מאמין, הוא יכול לדעת. הוא זוכה לידיעה שמימית, אבל רק אם הוא עמד במבחנים של האמונה והחסדים. לא. לפעמים כתוב אני השם השוכן איתם בתוך תומתם, שהקדוש ברוך הוא רוצה לעורר איזה אדם, אז פתאום יש לאיזה קיבוצניק פתאום איזה אור גדול, ופתאום הוא מבין ויודע שיש בורא לבריאה, מין משהו חוצה גבולות ובלי שום היגיון. אז זה נקרא אני השם השוכן איתם בתוך תומתם. זאת אומרת, בזמן שנשמה מסוימת מגיעה לאיזה בשלות מסוימת, אחרי חיפושים, אחרי איסורים, אז עלול לבוא מצב כזה של ראייה מטאורית שהופך עליה את כל החיים, ואז הנשמה הזאת מתחילה לחפש חיפושים חזקים, כי היא קיבלה איתות מאוד מאוד גדול, משמעותי. טוב, סיימנו כאן. מי שרוצה לפגוש אותי היום, אז אני נמצא בקיבוץ בצפון. איזה קיבוץ? בית השיטה. זה אזור בית שאן בשעה 6:15, וסעודת ראש חודש אייר בשעה 9 פה. זה אם רוצים להתראות פרונטלית, אז אני אשמח להתראות. מה? יש היום ערב גיבוש לפני סעודת ראש חודש, אז כולם מוזמנים. הנושא הזה של גיבוש זה דבר חשוב מאוד. זאת אומרת, זאת קריאה לכל התלמידים והתלמידות ולהגיע לקריית יערים, מנחה בשעה 6 ותחילת ההתכנסות ב6:30. המטרה היא שהתלמידים והתלמידות יכירו אחד את השני ויתחילו להיות יוזמות, קבוצות לימוד, חברותות, יוזמות פשוט. כי כשרואים אחד את השני, אז זה קורה, לבבות מתקרבים. אז מנחה בשעה 6, כאן בקריית יערים, בית המדרש ברכת שלום, רחוב אבינדב 3. מנחה ב6, תחילת ההתכנסות ב6:30, וסעודת ראש חודש בשעה 9. נשמח לראות אתכם. כל טוב.